תחרות שנקראת יוצרים ברשת, שהם ביקשו להכין במסגרתה סרטונים קצרים ליצירה מקורית. אז אחד נקרא הרומן שלי עם דאעש, והוא חמוד ומצחיק, אז בוא נראה. הלו אמא, אני פה, הגבול קונטרה. מחכה שיבוא לאסוף אותי איש קשר. אוסמה, את תמיד רצית שאני אשתלב, נכון? אז אמא, אני מצאתי איפה להשתלב. מנסה להגיע למדינה האסלאמית? איפה? מדינה האסלאמית? מדינה האסלאמית, לדאעש. איך אני מגיע? זה דרך טבריה? זהו אמא, זה רגע גדול הגיע. אוסמה פה. אל תקשיבי למה שאומר לך אימפריאליזם אמריקני. תזכרי, אני במקום בטוח, במדינה האסלאמית. Welcome to Daesh. Take the head off. This is your test. مرحبا. مرحبا. with ح. مرحبا. Much better. You love her. She's my sister. לדעתי אם דאעש מקבלים אותו, הם זורקים אותו בחזרה מחוץ לגבול. אבל אולי הוא יעזור לג'יל רוזנברג, שנלחמת בדאעש.